מכוניות ספורט בריטיות מתחילות להצליח בארצות הברית. MG, טריומף, אוסטין הילי, והאמריקאים גם רצו. אז הם לקחו חלקים ממה שהיה במחסן, שמו את זה על שלדה, אבל בשביל הבודי בחרו בפתרון די מתקדם לתקופה, פיברגלס, הרבה לפני הסוסיטה. ודווקא ההתחלה הייתה לא משהו. מנוע 6 צילינדר, גיר אוטומטי, 2 הילוכים, זה קצת נסע כשהיו דוחפים, והמחירות לא היו משהו. עד שבשנת 55 הגיע ברנש בשם ארקוב, ועלה על הרעיון של לדחוף פנימה מנוע V8 באותה תקופה שמולט. יצא עם מנועי V8 קטנים, small block מה שנקרא, דחף אותו פנימה לקורבט בשנת 55, איך אומרים, ומאז האגדה פרחה. הקורבט בעצם נקמה את עצמה בתור מכונית הספורט האמריקאית בה"א הידיעה, כאשר הרכב זוכה לאורך השנים לעדכוני עיצוב, לשדרוגים. יש לנו כאן קורבט מהדור של סוף שנות ה-50, תחילת ה-60, C1, לאחר מכן דור הסטינגריי של שנות ה-60, אמצע שנות ה-60, ולאחר מכן ה-C3 החל מ-68, שלא אנחנו רואים כאן את הייצוג המכובד והגדול ביותר, למעשה רוב השורה של הקורבטים שאנחנו רואים כאן מאחורינו. את הקורבט ממשיכים לייצר עד היום, עד 2011, C4, C5, C6, ולמעשה כל מי שרוצה יכול להיכנס היום לסוכנות שברולט בארצות הברית ולהזמין לו קורבט חדשה, וגם בישראל אנחנו בעצם זוכים ורואים קורבטים מכל השנים וכמעט מכל הדגמים. יש לנו היום כאן אירוע מיוחד, והוא השקת קבוצת קורבט בתוך מועדון החמש, כתת קבוצה במועדון החמש. עונג גדול, המשך לקבוצות נוספות שהשקנו לאורך השנים, ולכבוד ההשקה הזאת אני מבקש להזמין את נחום קדמיאל וחיים רז, שהוא בעצם הרוח החיה מאחורי הקבוצה. בבקשה. תודה רבה לכולם, צהריים טובים. אני יכול לומר שאין, זאת אומרת, עשינו כמה וכמה, כל פעם אנחנו עושים אירועים כאלו ואחרים במועדון החמש, ולכל אחד יש את הצבע שלו ואת האפיונים שלו, אבל אין לי ספק שכל מה שקשור בהקמת קבוצת הקורבט בתוך מועדון החמש ראויה לציון. אני לא רוצה לפגוע באף אחד, ואני בטוח שחיים שעומד לצידי יזכיר ויגיד תודה לכולם, אבל אי אפשר שלא לומר לפחות לשני אנשים שהיו איתי בקשר הדוק מאוד. זה גם חיים וגם אלי וגם שמואל אביבי, שהיו איתי כל הזמן בקשר והתייעצו בכל צעד ושעל, וגיא שעזר מאחור. ואני יכול להגיד שאין הרבה קבוצות שהקמנו שהתנהלו כמו שבסדר מופתי, בתיאום מושלם עם מועדון החמש. והדבר הכי חשוב, שאפילו הקמת הקבוצה הזו במסגרת מועדון החמש זכתה להכרה מחברת GM העולמית. אז באמת לכל מי שעשה ועסק, ואני בטוח שעוד יהיה הרבה מאוד דברים שנעשה יחד עם מועדון החמש בתיאום, וכבר אמרו אנחנו לדגל מתי שצריך, ואני בטוח שכך מתוך היכרותי את האנשים. אז באמת תודה רבה רבה לכל הפעילים ולכל מי שנתן יד, וישר כוח, יישר כוח. איינקה, בבקשה. טוב, שלום לכולם. היום אנו משיקים את קבוצת רכבי הקורבט כחלק ממועדון החמש. בקבוצה רשומים עד לרגע זה מעל 30 חברים וקרוב ל-40 רכבים מכל הסוגים כמובן בקורבט. קבוצת קורבט הציבה לעצמה מספר מטרות, כאשר המרכזיות שבהם הינן להיות חלק בלתי נפרד ממועדון החמש, להשתתף בפעילויות המועדון השונות ולייצג את המועדון בכל אשר נדרש, להעביר מידע ועזרה בין החברים בנוגע לשיפוץ, תיקונים, חלפים ובעלי מקצוע אמינים על מנת לעזור בשיפוץ, לבצע פעילויות עצמאיות כגון מפגשים וטיולים. ברצוננו להודות לוועד מועדון החמש על התמיכה בהקמת הקבוצה והאפשרות להשיק את הקבוצה היום. תודה מיוחדת לגיא ושמואל שעמלו מאחורי הקלעים והקדישו מזמנם הפרטי. אני רוצה שוב להזמין את יושב ראש מועדון החמש, מר נחום, לקבל איזה שי צנוע מקבוצת הקורבט למועדון. יפה מאוד. יישר כוח. זה יפאר את המועדון עכשיו.
תודה רבה, שמוליק, תודה רבה. בנוסף, ברצוננו במיוחד להודות למר גרי פלייר שלא יכל להגיע, נציג GM העולמי לאזורנו. מר פלייר שהתלהב מהרעיון להקמת קבוצת קורבט הישראלי, תמך וסייע בכל בקשותינו ל-GM העולמית. תודה לכולם שהשתתפתם ובאתם, ומי שרוצה עדיין להצטרף מבעלי קורבט, חדשות ואספנות מוזמן. תודה רבה לכולם. ולבעלי הקורבטים שבוע הבא טיול ביום שבת, מי שרוצה מוזמן. טיול אנחנו נודיע בהמשך. תודה.